יהדות אשר תוקד על פי משה עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן. אומר משה פיינשטיין, פרשה שלנו מתחילה בפקודי המשכן במניין בחשבון. סיימו את המלאכה, סיימו את מלאכת המשכן, אז משה מתחיל לעשות חשבון. תראו, קיבלנו הרבה דברים, זהב, כסף, נחושת, הרבה אנשים התנדבו פה את נדבת ליבם, צריך לעשות מניין, צריך לעשות חשבונות בכל דבר ודבר. אז אומר משה רבנו, לימד אותנו שבכל דבר בן אדם צריך לעשות חשבון, והדבר העיקרי שאדם צריך לעשות חשבון זה החשבון נפש האמיתי, שהוא יעשה חשבון עם עצמו. מה אתה עושה עם הזמן היקר שלך? מה אתה עושה עם החיים שהקדוש ברוך הוא חנן אותך, עם הבריאות שהוא חנן אותך? אז זה החשבון. כמו שמשה עשה חשבון עם המשכן, כך אדם צריך לעשות חשבון. וכמו שאומר חובות הלבבות בשער חשבון הנפש, אז הוא מביא 30 אופנים של חשבון נפש שאדם צריך לעשות חשבון. יש פעמים אדם יכול ללמוד את זה כל יום, את זה כל יום בתאריך שלו. האופן הראשון באלף לחודש, בבית לחודש את האופן השני, ג' לחודש את האופן השלישי, וכן על זה הדרך. אז הוא מביא באופן ה-12, הוא אומר, תראה כמה אדם יעשה חשבון מהעניינים שלו, כמה אדם כשהוא נוסע לצווח המסחר שלו עובר ימים ונערות סוחרים בימים ההם, היו מסתכנים, שבועות שלמים היו נוסעים באוניות, יעלו הרים, ירדו בקעות, והים, הים, הים, זה סכנת נפשות, יש כאלה שבאמת איבדו את חייהם, וכל זה בשביל מה? בשביל ללכת, להביא, לייבא סחורה, ומי ערב לך שכשאתה תביא את הסחורה הזאת, אז אתה באמת תצליח? אולי תלך ממצולות ים, גם היא, לא, אף על פי כן, צריך לעשות את ההשתדלות. נו, אתה עושה את ההשתדלות? אתה מסכן את עצמך, וזה לא נגמר. הוא אומר, אם האדם לצורך המסחר שלו מסכן את עצמו, שם נפשו בכפו, תורח, במשך הימים האלו אז הוא לא אוכל, לא שותה כמו שצריך, הוא לא נח, וכל זה בשביל שכשהגיע היריד אני אוכל למכור, אני אוכל, יהיה לי. אז אומר לך, האדם לא יעשה חשבון, האם הנשמה יקרה, האם הדבר העיקרי, האם התכלית שלו, האם התכלית של החיים. זה האופן ה-12, הוא מעריך שם. אבל זה הדבר שמשה רבנו לימד אותנו, אלה פקודי המשכן. האדם הוא גם כן, הנפש שלו חצובה מתחת כיסא הכבוד, וזה הדבר העיקרי שאדם יעשה. ואיך אדם יעשה חשבון נפש? אומר האור החיים הקדוש, אלה פקודי, אלה לפסול כל מניינים שבעולם. ידוע שכל מקום שכתוב אלה, פסל את הראשונים. אם כתוב ואלה, זה מוסיף. על מה שאמרתי אני מוסיף. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. טוב, מה ששמעתם בהר סיני, את עשרת הדיברות, זה לא הכל. ואלה המשפטים, הנה, עכשיו אני מביא לכם עוד סריה, גם זה. אבל אם אני אומר, אלה הדברים, אלה זהו, רק זה ולא יותר. אז אומר האור החיים הקדוש, אלה פקודי המשכן, אלה פקודי מספר, אתה יודע מה שייך לספור? רק דברים של משכן, רק דברים שהם של קדושה, את זה תספור. שאר הדברים, אומר האור החיים הקדוש, כל מה שימנה האדם מקניינים המדומים, אין מניינו מניין, אין מניינו מניין. מה תשב ותמנה? יש לי ויש לי ויש לי. זה קניין מדומה, זה לא שלך. זה ככה, בא והולך. אבל מה שכן נשאר לאדם, זה המעשים הטובים, תורה, מצוות, כל מעשה טוב שבן אדם עושה. זה המעשים הטובים שאדם עושה. שרי לאדם שמשקיע, שם את ה... משקל הכבד על הדברים האלו, את הברכות, שם לב איך הוא מברך את הברכות. כל כך הרבה ברכות אנחנו מברכים ביום, 100 ברכות ביום, 3,000 ברכות בחודש, 36,000 ברכות בשנה. אם זה שנה מעוברת, יש לנו 39,000. 36,000 ברכות בשנה, אתה מברך במשך 70-80 שנה, יש לך... היה אומר לך, חמיד הצדקה, זכר צדיק לברכה. יותר בשני מיליון. היה אומר, אחרי פטירתו של אדם, קרונות, אומר, רכבות של ברכות, מלאות, מיליונים. ברכות, בסטנדרט אנחנו אומרים, אולי היה לו יותר ברכות, אולי היה צריך לברך, אבל ודאי שיש לו מנה ראויה להתכבד של ברכות. אומר, נו, יבואו, ייקחו את הברכות האלו, רק הברכות זה רכבות. החלו למיין, לראות, זה ברכה, זה ברור,
לא, לא ברך כמו שצריך. פה לא אמר מלך העולם. אמר ברוך אתה השם שהכל נהיה מדברו. לא, כל ברכה שאין בה שם ומלכות. גם אם הוא אמר ברוך אתה השם אלוקינו מלך, אבל הוא לא אמר מלך העולם. הקדוש ברוך הוא לא מלך, הוא מלך של כל העולם. להשם הארץ הוא לא. וכמה אדם צריך לשים לב. את הדברים האלו תספור, תבדוק, הולך, לא הולך. זה החשבון נפש האמיתי שאדם יעשה עם עצמו. אדם ישדרג את הדברים האלו לעצמו. וכל מעשה יש לו השלכות. אדם שיושב, חי, אדם שבבית הכנסת, אומר ברוך הוא ברוך שמו בקול, ולא מדבר, החבר שלו רואה אותו, וגם הוא מקבל חיזוק לא לדבר בזמן התפילה, כל החיזוק וכל השכר שיש לחבר שלו, גם הוא יקבל, זה אחד פלוס אחד. ואם החבר שלו יהיה עוד, אז גם הוא. וזה כן על זה הדרך. אני אמרתי פעם, מה ששמעתי מפי קודשו של הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, אמר אדם הולך בשבת בבוקר לתפילה, והולך בחוץ ככה ברחוב עם טלית על הכתפיים, אומר השכן שלא חשב ללכת לבית הכנסת, אבל הוא רואה אותו, ואשתו רואה, אשתו של השכן הזה גם יושבים במרפסת, רואים אותו ככה, היא אומרת לו מה? תראה, הוא הולך לבית הכנסת, יאללה תלך גם אתה, והוא בא לבית הכנסת רק בגלל שלא נעים לו רק, הוא ידליק אותו, הוא אומר, הוא בכלל לא יודע שזה ממנו, אבל אתה תקבל את השכר שלו, בן אדם יגיע למעלה, אחרי 120 יראה הרבה דברים שהוא לא עשה, יגידו לו, אבל זה בזכותך. בזכותך אתה תקבל את השכר שלו. וזה דברים שאין להם שיעור. לאשרי הזוכה, כל חיזוק שאדם עושה יש לו השפעה. בין אם אתה רואה, בין אם אתה לא רואה. אבל בפרט, אם יש מישהו שראה את זה וקיבל חיזוק מעצמו, על אחת כמה וכמה. סיפר לי אחד מהרבנים אצלנו בישיבה, זה סיפור ישן, אבל הוא אמר לי שהוא קיבל, אימת את זה וראה ממש ממקור ראשון. לפני, זה סיפור שצריך להיות לפני 30 שנה בערך, אבל הוא סיפר את זה לאחרונה, ותשמעו איך זה נסגר לו המעגל. הייתה חיילת בבסיס בבאר שבע, רחוקה מתורה ומצוות, והיה לה איזה משהו שמציק לה מאוד, היה לה איזה עניין שמציק לה, אבל ניסתה את כל האפשרויות, אני לא יודע מה הייתה הבעיה, אבל מעשה שהיה כך היה. וחברה שלה ראתה שזה מאוד משהו מציק לה, הייתה קצת יותר מסורתית, יותר קרובה ליהדות. גם היא לא שומרת תורה ומצוות, אבל יותר מכבדת. אז היא אמרה לה, תשמעי, אולי תתייעצי עם איזה רבנית או רב. אז היא מיד פסלה, די, מה לך וזה, מה, כאילו, מה הקשר? טוב, חיכתה כמה ימים, והיא ראתה שזה ממשיך להציק לה, החברה שלה. אז היא ניסתה לדבר על ליבה שוב פעם, אולי, טוב, עסק, מה יש לך להפסיד? טוב, שכנעה אותה, אמרה לה, טוב, בסדר, נו, למי הולכים, מה הכתובת? אז היא אמרה לה, תשמעי, בבני ברק יש את הרבנית קנייבסקי. היה ידוע שהיו באות נשים מאות ואלפים, סבתא שלי שתהיה בריאה, הייתה אישה מבוגרת, עלתה מהעיראק, מה לה ולאישה אשכנזיה, הייתה הולכת לרבנית קנייבסקי, היא יותר גדולה מהרבנית קנייבסקי, סבתא שלי. הייתה הולכת אליה, הייתה מכבדת אותה מאוד, הייתה מושיבה אותה, הייתה כל כך שמחה, הייתה הולכת אליה יום יום נראה לי, הייתה הולכת, הייתה כל כך שמחה, הייתה מכבדת כל אחת שהייתה באה אליה, זה לא משנה האיסורים שהיה לה או מה שהיה לה, כל אחת הייתה באה, מקבלת אותה במאור פנים, מחבקת אותה, אז היא אמרה לה, חיילת, בואי ניסע לבני ברק. טוב, לקחו יום חופשי, איפה שהם נמצאים מהבסיס, ונסעו. הגיעו לבני ברק, מי שמכיר, ז'בוטינסקי רבי עקיבא, ליד מכון מור, ירדו שם מהרכב, מהאוטובוס, וחיכו לאוטובוס הפנימי, קו 54, אני בני ברק, אני מכיר שם את התחבורה, חיכו לאוטובוס שיוביל אותם. הם נכנסים לבני ברק, והם לא רגילות, שתי חיילות, כמו ש... לא, אישה לא שומרת תורה ומצוות, ככה עם מכנסיים, וזה, ונכנסים לאוטובוס כזה, דחוס, וכולם שם חרדים, ו... שהם לא יודעים איפה צריך לרדת, אז עוד לא המציאו את הוויז. לא... לא יודעים ממי לתקשר, נפל עליה, העין שלהם נפלה על איזה בחור, היה שם בחור ישיבה, יושב עם הגמרא שלו, והם הרגישו הכי נעים לדבר איתו. אז הם שואלות אותו, אולי אתה יודע איפה אנחנו צריכות לרדת בשביל להגיע לרבנית קנייבסקי? אז הוא הרים את העיניים, אמר להם, כאן אתם צריכות לרדת.
הן יורדות, ובכלל לא היה, זה היה במחום ירושלים. רחוק מהרבנית קניאבסקי, זה 7-8 תחנות לפני. מאמצע הסוגיות. רק כאן, אתם צריכות לרדת כאן. הן יורדות, שואלות בן אדם, תגיד לי, איפה הבית של הרב קניאבסקי? מה אתם עושות פה? אתם צריכות לנסוע עוד. והם לא הרגישו נוח בכלל בתוך האוטובוס, וככה הוא עבד עלינו. ככה הוא אמר, תגיד, לא יודע. הם הרגישו כבר פקעת של עצבים. טוב, צריך לחכות עוד פעם לאוטובוס, לחכות. והגיע האוטובוס, שואלות את הנהג איפה מגיעים, ואחרי שהם כבר היו בטוחים שהם לא, מישהו יגיד להם שוב פעם, ירדו במקום עוד הפעם. הגיעו שם לתחנה בנחמיה, נכנסים לכיוון רחוב רשב"ם, והם הולכות, וילך הלוך ובחור, ככה... לא יודעת, לך לאכול את זה. הן מגיעות לשם, כיוונו אותן, ואז שם מי שהיה שם את גרם המדרגות, שעולים לבית של הרב. לא פחות ולא יותר. הן מסתכלות, הן רואות בחור ישיבה, עומד שם לאורך המדרגות, עם הזה שלו, והוא עם הגמרא ככה. הן מסתכלות טוב. זה הוא ולא אחר, החצוף הזה. הוא אמר לנו לרדת לפני... הגיע הזמן שאנחנו נעשה לו שפטים. היה להם נשק? אז הן מסתכלות, והן מתקרבות, והן מתכננות את זה כאילו, איך לשטוף אותו, מה להגיד לו. אז כשהם התקרבו, אז הוא הוציא מהכיס שלו סקית, עם 6 שקלים, שם להם, אמר סליחה והלך. ואז נפל להם האסימון. שהבחור הזה, הוא היה שקוע בגמרא, וכשהוא אמר להם לרדת, הוא בכלל לא שם לב. הוא טעה. ואז אחרי שהם ירדו, אז הוא אחז, אני הטעיתי אותם. אם הטעיתי אותם, הם יצטרכו עכשיו לקחת אוטובוס שוב פעם. אז הם יצטרכו לשלם עוד פעם 2 ניקובים. אז אני גזלתי מהם. אז אני עכשיו צריך להחזיר את הגזלה. נו, איך אני מוצא אותם? הם הרי צריכות להגיע לרבנית קניאבסקי. אז בטוח הם יגיעו לפה. אז הוא בא לפה וחיכה פה רק בשביל ש... כשהם יגיעו, אז אני אתן להם את 6 שקלים וילך. וזה מה שהיה. אז הוא עמד שם, חיכה, כשראה אותם, נתן להם את 6 שקלים והלך. אז הם עמדו ורק אז הבינו, אז הם מאוד התרגשו כשהם ראו את זה. אז הם עלו לרבנית קניאבסקי. ואז, כשהם הגיעו לשם, אז היא קיבלה אותם במאור פנים. אז אומרת להם, החיילת אומרת לרבנית, עוד לפני שאני אספר בכלל בשביל מה באתי, אבל אני מאוד מתפעלת ממה שראיתי. אז היא סיפרה לה מה היה. אז הרבנית אומרת לה, מה את מתפעלת? כל מי שלומד תורה, כל מי שלומד תורה והוא ירא שמיים, אז הוא ככה היה עושה. מי שמטעה את השני והוא גרם לו לאבד ממון, אז הוא יחזיר לך את הממון שלך. אז היא אומרת לה, מה? ככה? טוב, היא הזכה אותה במה שהיא הייתה צריכה, אבל היא יצאה משם כבר בן אדם אחר, והיא חזרה בתשובה שלמה, התחתנה עם בן תורה, והקימה משפחה של בני תורה. אחד מהרבנים שסיפר לי את זה, מהרבנים בישיבה, אז הוא אמר לי שהוא סיפר את הסיפור באיזה סמינר בבני ברק. אמר לי, סמינר חשוב, ביקשו ממנו לא להגיד. כשהוא סיים את הסיפור, אז ניגשה אליו בת, אומרת לי, בת חרדית לכל דבר, והיא אומרת לו, אני הבת של אותה חיילת, זו אימא שלי. ואז היא אמרה לו, איפה האחים שלה לומדים? באיזה ישיבות, באיזה כוללים? הוא אומר לי, זה מהשורה הראשונה. וכל זה, מה גרם? הוא אמר לי, גם אותו בחור שעשה את זה, אני לא יודע אם הוא יודע בכלל מה הוא עשה, אבל את הקידוש השם שאתה עשית, אתה גרמת פה להקים משפחה, שהם הקימו משפחות, ולימוד תורה, ושבת, ומצוות, בלי סוף. וכל זה גרם מעשה קטן שבן אדם עשה, של קידוש השם. זה אלה פקודי, את המצוות, את המעשים האלו שבן אדם עושה. זה תאריך, את זה תרומם, כי זה מה ששווה. זה הכתר של הבן אדם. שאר הדברים אומר האור החיים הקדוש, כל מה שימנה האדם מקניינים המדומים, אין מניינו מניין, זה לא, אין לזה שווה ערך. הערך האמיתי זה השווה, זהו. ובצלאל בן אורי בן חור, טוב, יש עוד הרבה פירושים, אבל... ובצלאל בן אורי בן חור, למטה יהודה עשה את כל אשר ציווה השם את משה, ואיתו, האוליאב, בן אחי שמח, למטה דן, חרש וחושב,
ורוקם בתחלת ובארגמן ותולעת השני ובשש. מעניין, יש מחותן של הרב, מחותן של הראש שיבה שלי, זה של חכם שלום, אז זה הרב האוליאב חיון. מי ששמע, ידע, הרב האוליאב הוא צדיק גדול בדרום תל אביב. אמר לי פעם יהודי שנפטר לפני חודשיים, אמר לי שהוא כל שנה ביום פורים נוסע אליו. הוא אמר לי, מה שהוא מברך אותי ביום פורים, זה בדוק ומנוסע שזה יקרה, באותה השנה. כך הוא אמר לי, אני אמרתי את זה לאחי לפני כמה שנים, והוא נסע אליו. לא באותה שנה נולד, אבל ברוך השם, אני לא יודע מה הזכויות. זה כבר אמרתי כמה פעמים, בן אדם דופק על דלתות של שערי רחמים, אי אפשר לדעת, אבל זה ידוע שביום פורים הוא מתפלל נץ, ומיד אחרי התפילה סעודת פורים, והוא מברך. כמה נולד? בשנים האחרונות אז יש הרבה אנשים באים, אבל בכל אופן, הוא סיפור מעניין, קוראים לו, השם הפרטי שלו, האוליאב. למה נקרא שמו האוליאב? אמא שלו הייתה אישה, הייתה רווקה זמן רז, שחיכתה לזה, וחכם יעקב עדס, אבא של הרב יעקב עדס המקובל, הסבא שלו, הוא שידך לה איזה יהודי אלמן, יהודי מבוגר, ורצו מאוד ילדים. נולדה להם בת, אחרי שש שנים כמדומני נולדה להם בת, אבל רצו בן. אז אמא שלו, הם היו גרים בטבריה, ואמא שלו שמעה שהקבר של האוליאב בן אחיסמך נמצאת לא רחוק מצידון, בדרום לבנון. אז היו נוסעים, הרב וולטוך המקובל היה נוסע לשם, היו הרבה צדיקים שהיו נוסעים לשם. היא החליטה שהיא נוסעת לשם. היא נסעה והתפללה שם בבכי, והיא הבטיחה שאם יוולד לבן, אז היא תקרא לו האוליאב. ואחרי שנה נולד לבן, והיא קראה לו האוליאב. ואחרי תקופה קצרה, האבא שלו נפטר, האבא היה מבוגר, אבל נולד הבן. כשהבן הילד, זה הילד הזה היה בגיל ארבע, הוא עדיין לא ידע לדבר. לא ידע לדבר, אז היא הלכה, התייעצה אצל צדיקים, כן, היא אמרה, היא הבטיחה שאם יוולד לבן, היא תביא אותו לשם. לעוד הפעם, לקבר האוליאב בן אדור, היא הביאה אותו. אבל הוא גדל, לא ידע לדבר. אז לקחה אותו לקבר שמעון הצדיק בירושלים. ושם היא יושבת בוכה, בוכה ומתפללת. והוא לא יודע לדבר. בחוץ היה ערבי שהיה מוכר נרות. נר במיל, נר במיל. פתאום הילד בא ומושך את אמא שלו. הוא אומר לאמא, נר במיל, נר במיל. והיא אומרת, מה? הילד מדבר. אם הילד מדבר, סימן טוב. קחה אותו, עברה מטבריה לירושלים, הכניסה אותו לפורת יוסף, ושם ויגדל הילד לצדיק גדול. אבל זה מעניין כמה הכוח של התפילה גדול. שהייתי במירון לפני שבועיים, אז שם, היינו שם, כשהיינו במירון, יש שם סמוך את הקבר של רבי יוחנן הסנדלר. זוכרים? אבל זה סמוך לתמונה, איפה שאנחנו מצולמים שם. אז אמר לי אחד מהרבנים בישיבה, הוא סיפר את זה בישיבה. אז הוא אמר ככה, אמר יום אחד, אני הייתי בחור בישיבה, נכנסתי לאחרי ארוחת צהריים, נכנסתי לבית מדרש. אז אני רואה שם מישהו, היה חדש בישיבה, רואה שם מישהו, אז אני ניגש אליו, אני שואל אותו, תגיד לי, איך קוראים לך? אז הוא אמר לו, קוראים לי יוחנן הסנדלר. אז הוא אמר לו, בטח אתה מתכוון להגיד לי שקוראים לך יוחנן. עכשיו רבי יוחנן הסנדלר. הוא אומר לו, לא, קוראים לי יוחנן הסנדלר. אז הוא אמר לו, ובוא אני אספר לך למה קוראים לי ככה. הוא אומר לו, אבא שלו היה בעל מוסך בראשון לציון. ו17 שנה עברו ולא היו לו ילדים. ויום אחד נכנס אליו למוסך איזה יהודי, חבר שלו, חבר נעורים, שנים הוא לא ראה אותו. אז הוא ככה ניגש אליו, מה שלומך, מה נשמע, איך אתה מרגיש, איך האישה, איך הילדים. אז הוא אומר, איזה ילדים? אין לי ילדים. אז הוא אומר לו, מה אתה אומר? הוא אומר לו, תשמע, עוד מעט ל"ג בעומר, תיסע למירון, תקרא שער השמיים בתפילות שלך. מי שמגיע לשם וצועק, אז איך היה אומר, הרבי מקרלין היה אומר, אתם רואים את כל הערים מסביב למירון? כל הערים האלו זה צרות של אנשים. אנשים מגיעים עם צרות למירון, משאירים שם את הצרות אצל רבי שמעון וחוזרים בלי צרות.
תיסע למירון, תיסע, טוב, הוא באמת סגר את המוסך, נסע לשם, אבל היה שם לחץ עצום, אז הוא לא הצליח להגיע, אז הוא נמצא מחוץ לציון, והוא בוכה, הוא לא מצליח להגיע. אז פגש את, ראה אותו יהודי שם, אומר לו, למה אתה זה? אומר לו, תראה, אני באתי ממיוחד, רוצה להיכנס, עם הלחץ הזה אני לא יכול. אז הוא אומר לו, תשמע, לא רחוק מפה, יש פה את הציון של רבי יוחנן הסנדלר. זה, הוא גם היה תנא קדוש, תלך תתפלל על הציון שלו. אז הוא אומר, הוא התעודד, הלך לשם, ישב, קרא, שעתיים, הוא קורא ובוכה, קורא ובוכה, ותוך כדי קריאת התהילים, נרדם. אומר, והוא בחלום, רואה, איש אדור בלבושו. ואומר לו, למה אתה בוכה? אז הוא אומר לו, כי אני מחכה הרבה שנים לילדים. אז הוא אומר לו, ואם יוולד לך בן אתה תקרא על שמי? אז אמר לו, כן, מי כבודו? אמר לו, אני רבי יוחנן הסנדלר. ואם יוולד לך, אמר לו, אני אקרא לו על שמך. אומר, ואחרי שנה נולד לו בן, וזה הבן הזה יוחנן הסנדלר. אז הוא אומר, הרב הזה סיפר את זה בישיבה. הוא אומר, וככה הבחור הזה אמר לי. אז ראש הישיבה אצלנו אמר, שמע את הסיפור הזה, אומר, והבן אדם הזה היה חברותא שלי בישיבה. זה מאומת כפול שתיים. זאת אומרת, תראו כמה בן אדם יכול לפעול בתפילות שלו. בן אדם, יש לנו כוח גדול. אל תראי תולעת יעקב, עם ישראל, הכוח שלהם זה בפה, כמו התולעת שהכוח שלה בפה. הם הקראו ונפלו, אנחנו קמנו ונתעודד, מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. שמחה שיש לנו את הכוח הזה של התפילה, של המצוות, של המעשים טובים. נזכה בעזרת השם לישועות ונחמות וגבר ישראל. ברוך ה' לעולם אמן ואמן. ההזדמנות הזאת, אנחנו רוצים להודות ולברך למושב, לוועד של המושב, מי שדאג לתאורה הנפלאה הזאת, ולאחים היקרים, פרץ וציון. כהן, שעבדו פה ועשו את החשמל, וכשם שהם העירו ללומדי התורה, ככה הקדוש ברוך הוא יאיר להם את מזלם, ויברך אותם בכל הברכות, כל ברכות התורה, כפשוטם וכמדרשם, יזכו לנחת מכל יוצא חלציהם, יזכו לכל טוב סלע, במוכניות וגשמות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. צה"ל גדול ברוך הוא לכל ישראל.